בפסוק ישנם אחד מפוזר ופורד בין העניים, שלוש שעות רצו בחיות, ולא ממשיך לפסוק הבא, עוד פעם. שלוש שעות בחיות רצו, ישנם אחד מפוזר ופורד, הוא שומע מה שכתוב בשמיים, על גביר יהודה, הוא היה, הנה, עוד פעם בחייס, בחייס שלוש שעות רצופות עד הפסוק הבא. אתה יכול לישון ולחות שעולה צבורים, לחזור, אדוני. אני לא רוצה לשקוט, שירה לה, אני לא רוצה. שירה לה, לא רוצה.